קוראים לי דליה. היום אני עובדת בקרן. תמיד עבדתי בקרן, וזה הסיפור איך שהגעתי לפה. ברוך הבא לקרן. קוראים זרו. נעים מאוד, קוראים לי דליה. נעים מאוד דליה. טוב מכיר. אני ספיקה. ברוך הבא. את כותבת רק את הרימונים היפים. אוקיי. רק היפים את כותבת. כן. Dalia. בדיוק ככה. Dalia, where are you from? I'm just from Australia. Oh, Australia. Yeah, I came from Wuhan. We're about to לא, דליה, זה לא רימון טוב. זה לא רימון טוב. Is it top? Yeah. זה טוב. הלכתי לגן האורגני ונפלתי על הננה. Allah! אני אוהב אותו. זה טוב. ממש טוב. זורה, הרימון הקטן הזה, מה עם זה? דליה, זה רימון קטן. אסור לאכול אותו. למה? צריך להביא לו לגדול, הוא עדיין קטן, כולם פה גדולים. תקחי את הגדולים, לא את הקטנים. בסדר, דליה? בסדר. יום אחד הגיע מישהי חדש לעבודה. Just gonna build up the courage. Shalom. I'm Svika. Who are you? אני אסתר. Esther. Hey. You look beautiful today, Esther. As beautiful as this remote. Speaker? Yeah. I'm just wondering why we haven't hung out lately. Dalia, you like this Rimon. It's plain, it's not very nice, and it's got blemishes all over. דליה, כן. את בסדר? מה קרה? כן, אני בסדר. אני רוצה להגיד לך כבר משהו, כל היום הזה שאת נמצאת פה, אני... כן? לא משנה. לחזור לעבוד? כן בסדר. קדימה. במשך הלילה הזה, הרימון הקטן גדל לרימון יפה וגדול. זה נראה כמו רימון שפעם ראיתי, אבל זה לא יכול להיות. זה היה ממש קטן, אבל זה יפה כמו הרימון הזה. מי שיכתוב את זה, אני אהוב לחיים. זה לא הגב שלך שנשבר, זה הלב שלך נשבר. תקום! קוראים לי אסתר. תקום! זה לא הגב שלך שנשבר, זה הלב. Oh, are you okay? He's awake! דליה, כן? את זוכרת את הרימון הזה? הרימון שרצית. הבאתי לך אותו. קחי, תודה. בבקשה. אני אוהב אותך, דליה. אני אוהב אותך גם כן. היום, כולנו עדיין עובדים פה. זורה ואני עדיין ביחד. וספיקה ואסתר הם חברים.